היי חברים, לילה טוב, אחרי ששרנו ורקדנו ונהננו שיחת לילה ובנושאים מהותיים, כיוון שזה גם חסר לי, אני לא רק בקטע של לשיר וליהנות מהחיים, אלא גם לנסות להבין אותם, לחקור אותם ולחיות אותם נכון כמה שאפשר. ואני רוצה לספר לכם עכשיו סוד, למה אנחנו בעצם, למה אנחנו תרבות חשוכה? מכיוון שאנחנו לא רואים את האנרגיה. הרי כמו שאני כל הזמן אומר לכם, הגוף שלנו הוא קודם כל אנרגיה, והחומר, הבשר והדם וכל מה שמרכיב אותו בעצם מבחינה חומרית, משמש כתבנית שבה מתחוללים תהליכים אנרגטיים. זאת אומרת, החומר הוא לא המהות, הוא לא החלק החשוב, אלא הוא חלק שבסך הכל אריזה, שבתוכה מתחוללים תהליכים אנרגטיים. עכשיו, כל עוד אנחנו לא מבינים את האנרגיה ואנחנו לא רואים את האנרגיה, אנחנו בעצם חשוכים, מכיוון שאנרגיה זה אור. אנרגיה זה חום, חום מפיץ אור, למרות שאנחנו לא רואים את האור הזה, מכיוון שהוא בטווח שנקרא אינפרה אדום, עדיין אנחנו מאירים. אם אנחנו מסתכל במצלמת אינפרה אדום על הגוף שלנו, אנחנו נראה אור בעצם גם בחשיכה מוחלטת. אבל זה שאנחנו לא רואים את האור בחיים שלנו, זה אומר שאנחנו יכולים לעשות לגוף שלנו הרבה מאוד התעללות, לעשות לו אביוזינג, להתעלל בו ולעשות דברים שפוגעים באנרגיה בלי שאנחנו מבינים בעצם את מה שאנחנו עושים. ולא רק באנרגיה של עצמנו, אלא גם באנרגיה של אנשים אחרים. זאת אומרת שיש פה למעשה איזשהו מין תוהו ובוהו. יש פה איזה חוסר ראייה, חוסר ידיעה, ואנחנו פשוט, אתן לכם סתם דוגמה, זה שהמשטרה או הממשלה עושה דוחות של 500 שקל ו-1,000 שקל ו-1,500 ו-2,000 ו-3,000 ו-5,000 שקל. כמו שאמרנו בשיחות הקודמות, מי שעוקב אחרי כסף זה אנרגיה. וברגע שאתה עושק אנשים, אתה בעצם עושה מין סוג של קניבליזם אנרגטי. אתה שואב מהם את האנרגיה, אתה גורם להם לעבוד בשבילך. במקום שהם יעבדו בשביל הפרנסה שלהם, אתה גורם להם לעבוד בשבילך, אתה פוגע באנרגיה שלהם. כתוצאה מזה, נפגעות מערכות פנימיות שלנו. זה יכול להיות פגיעה בלב, זה יכול להיות פגיעה בכלי דם. זה יכול להיות מחלות כמו סוכרת, מחלות כמו טרשת נפוצה, מחלות כמו פיברומיאלגיה, מחלות כמו סוכרת אמרנו, אבל מחלות שהרפואה מגדירה אותן כאוטואימוניות, כיוון שהיא לא רואה את האנרגיה. הרפואה בעצם אומרת, אנרגיה זה לא קיים, יש לך בעיה, בוא תיקח כדור, תיקח זריקה, תיקח ניתוח, תעשה זה, תעשה זה. אנחנו חיים באיזושהי מציאות שאנחנו כאילו בשר מהלך לו איפשהו, לא מעניין אותנו כלום. בסרטון הקודם אמרתי לכם שמה שמעניין, מה שאני מדבר אליכם עכשיו, זה לא הבשר שלי, זה לא הברזל שלי, ולא המגנזיום, ולא הסידן, ולא הנחושת, ולא האבץ, ולא כל המרכיבים של הגוף שלי, אלא זה האנרגיה שלי מדברת אליכם. אתם חייבים להבין שיש מרכיב אנרגטי לגוף שהוא בעצם המהות. אדם יכול להיות בלי רגליים ובלי ידיים, אבל האנרגיה שלו תהיה שלמה, והוא יהיה מאושר, והוא יחיה חיים טובים. ואדם יכול להיות מייק ברנט, יכול להיות סיפור הצלחה, יכול להיות עשיר, יכול להיות יפה, יכול להיות לא יודע מה, כל מה שיש שאפשר לאחל לבן אדם יהיה לו, אבל האנרגיה שלו תהיה פגועה, אז היא עולה למעלה ויקפוץ, כי המהות שלו בעצם לא שלמה, ופה יש לו איזשהו בור שלא רואים אותו בעין, אבל הוא קיים שם, הוא קיים בממד האנרגטי. אז מה שאני רוצה להגיד לכם בעצם, כדי שלא נהיה תרבות חשוכה, אנחנו חייבים להבין את הממד האנרגטי, ואם היינו מבינים אותו, היינו מבינים גם את הקורונה מתוך הממד האנרגטי, מתוך הבנת הממד האנרגטי. אבל הבעיה היא שאני אפילו לא יודע איך להתחיל לדבר איתכם, כי אנחנו מדברים בשתי שפות שונות. אתם מדברים איתי על חומר, ואני רואה אנרגיה. אז נוצר מצב כזה שאני נתפס בעיני רוב האנשים כהזוי, כמישהו שלא יודע לא מדבר, ואני מסתכל עליכם ואני אומר, איך בעצם רוצים לחיות חיים בריאים? איך רוצים להבין את המציאות? אם אנחנו כל כך מנותקים בעצם מהמהות, אם אנחנו מסתכלים על בן אדם ואומרים, אוקיי, זה בשר, זה. ככה גם הרפואה מטפלת בנו, כמו בשר, במקום לטפל בנו כמו אנרגיה. וזאת הסיבה שבגללה גם הילינג ורייקי הם טיפולים שמרפאים כל כך הרבה דברים שהרפואה לא יודעת לטפל, מכיוון שהם לא פותחים את הגוף, הם לא נותנים תרופות, הם פשוט נותנים תמיכה אנרגטית, והגוף שמקבל את האנרגיה עושה את כל העבודה ומרפא את עצמו. אלה דברים שאנחנו חייבים להבין, כדי שנוכל גם לטפל בעצמנו, גם לא לפגוע בעצמנו, גם לא לפגוע באחרים, וגם לנהל חברה שהיא ברת תוחלת, שהיא חברה שיוכל להתקיים לאורך זמן, ולא חברה ל-20 שנה, ל-30 שנה, ל-50 שנה, ל-100 שנה, ובום, תתפרק, כי כבר זהו, לא נשאר מנה כלום.
אז אם אני בא ואומר שאנחנו תרבות חשוכה, אז תבינו שזה לא שאני בא וזורק איזושהי קלישאה, או זורק איזשהו משהו שאני יודע מה מתלהם, אלא אני אומר את זה על סמך זה שאנחנו פשוט לא רואים את המהות. זה כל הסיפור, המהות נמצאת בתוכנו, לא חיצונית, לא משהו שרואים אותו בעין, אפשר לראות אותו, אפשר לחקור אותו עם ציוד מדעי, אבל המדע לא נוח להתעסק עם זה, כי המדע רוצה לנתח, המדע רוצה למכור תרופות, המדע רוצה למכור חיסונים, המדע רוצה למכור בגדול. ואנרגיה המדע לא יכול למכור, אז מה הוא עושה? אז הוא מתעלם מהאנרגיה, ואכם שמעו, חבר'ה, זה לא קיים, בואו, קחו כדור. יש לכם בעיה, יש עוד כדור, עוד בעיה, עוד כדור, אני אמלא אתכם בכדורים, קחו חבילות כל יום. ותרגישו טוב. אז זהו, זה הנאום הקצר שלי להיום. אני מקווה שמתישהו החברה שלנו תתעורר, לפני שהיא תיגמר. ושנחיה חיים יותר בריאים ומאושרים, ושלכולם יהיה יותר טוב, ונשמור לכדור הארץ, כי כדור הארץ כולו הוא אנרגיה. הכל פה זה אנרגיה, זה פלא אנרגטי. ואנחנו העתקים קטנים של האנרגיה הגדולה הזאת, שבסך הכל שואפים להתקיים, לשמר את האנרגיה הזאת ולהמשיך אותה הלאה. אז כדי שנצליח, אנחנו חייבים להבין את זה, ובאמת לא להרוס. זהו, שיהיה לכם לילה טוב, אנחנו נשתמע ב, אני יודע, מסיכות לילה אחרות, להתראות בינתיים.